צהריים טובים. בעשר דקות הקרובות אני אנסה גם לספר לכם כמה נורא יהיה כאן, וגם אנסה לעשות טיזרינג ולשאול שאלות ולהציע באופן כללי מענים לדילמה הזאת, לקושי הגדול של רעידת האדמה. ואפשר לקרוא לה בשם הכותרת שכתובה כאן, זה יקרה, זה יהיה אפילו רע, וכן, ניתן לעשות משהו. או אפשר לקרוא להרצאה הזאת, ירושלים 1927, הייתי 2010, ירושלים, אנחנו לא יודעים בדיוק מתי. אז התמונות מכל העולם, ואתם מכירים תמונות רבות כאלה, מראות שבאמת רעידות אדמה גורמות לנזק רציני ביותר, הן קורות הרבה בהרבה מקומות בעולם, והן קורות, הן מתרחשות, משום שבכדור הארץ יש לוחות אבים, בעובי של מאות קילומטרים, שנעים זה לצידו של זה. הסיבה לכך, בלי להעביר קורס שלם של אוניברסיטאי, זה שיש חום בכדור הארץ והוא מניע את הפלטות הללו, זו יחסי לזו, והחיכוך בין הפלטות גורם לרעידות האדמה. בסביבה שלנו, במזרח התיכון, הפלטה הערבית נעה יחסית לפלטה האפריקאית, הלוח הערבי נע יחסית ללוח האפריקאי, והחיכוך ביניהם שמתרחש לאורך בקע ים המלח, שהוא זה שגורם לרעידות האדמה, ואתם יכולים לראות את ריכוז רעידות האדמה בשקופית בתמונה מימין, מרוכזות לאורך בקע ים המלח. אבל אפילו במזרח התיכון אנחנו לא לבד, יש גם את הקשת היוונית שגורמת לרעידות האדמה הידועות מיוון ואיטליה, ההעתק הצפון אנטולי זה שגרם לרעידת אדמה הגדולה באיסטנבול, אבל לנו יש מספיק משלנו ואין לנו צורך להתקנא בשכנינו. לרעידת אדמה יש תעודת זהות. איפה היא קורית? מתי היא קורית? ובעיקר המגניטודה. והמגניטודה זה סולם הריכטר המפורסם שתמיד כולם מדקלמים ולא בעצם מבינים, ונורא קל להבין אותו רק על פי הנתון הבא. הוא מייצג בסולם לוגריתמי, הוא מייצג את האנרגיה המשתחררת במוקד הרעידה. יש סולם אחר, סולם של עוצמה, שאומר מה אני ארגיש במקום שבו אני נמצא, ומקום אחד שונה ממקום אחר, אבל מספיק אם נסתפק בעניין של המגניטודה, זה כמה חזקה הרעידה, האנרגיה המשתחררת במוקד. כשמסתכלים על כמות רעידות האדמה בעולם, אז יש לנו לא מעט, במגניטודה שמעל 6, אלה הרעידות שגורמות לנזק, האחרות חלשות, אנחנו מרגישים פחות או יותר מ-3 ומעלה, אבל גורמות הנזק הן מ-6 ומעלה, ולמזלנו הטוב שרובה מתרחשות בים או בעומק, ולכן רק מעט רעידות מדי שנה הן רעידות הרסניות, דוגמת האיטי או סן פרנסיסקו, ששיטחה את האוטוסטרדה בתוך סן פרנסיסקו, כפי שיש כאן בתמונה. הגורמים המשפיעים על גודל הנזק, זוהי מגניטודת הרעידה, טבעי ומובן, המרחק מהמוקד, האופי של התשתית, ולכך יש חשיבות גדולה מאוד על איזה תשתית אנחנו נמצאים. תשתית קשה לא מגבירה את הגלים הסייסמיים שמגיעים, לעומת תשתית רכה שמגבירה מאוד את הגלים הסייסמיים, ולכן אני אעדיף ברעידת אדמה שתתרחש נאמר בכנרת, לעמוד בכרמל למעלה ולא על סלע קשה, ולא במפרץ חיפה למטה על סלע רך, וגם כאן לא ארחיב את הדיבור מפאת קוצר הזמן. הדבר הבא וחשוב מאוד זה סוג המבנה ואופי הבנייה. האם הבניין נבנה לפי תקן? האם הוא על עמודים לא עלינו? או בעיקר, האם הוא בנוי ובאיזה גובה הוא? ותמיד יש את התחושה שבניין גבוה הוא בניין מסוכן ולא כך הוא. הבניינים היותר מסוכנים הם הבניינים של ה-3, 4, 5 קומות. אני אשב על עזריאלי למעלה ביתר ביטחון מאשר בבית בין 4 קומות הבנוי על עמודים אי שם בתל אביב, יפו, בת ים. ותופעות לוואי שקורות כתוצאה מהרעידה. כשמסתכלים על 30 רעידות האדמה החזקות בעולם, והייתי עוד לא בטבלה הזאת, ומסדרים אותם לפי מספר ההרוגים, רואים, אם משווים את טור ההרוגים לטור הימני שהוא טור המגניטודה, אפשר לראות שהטור של המגניטודה לא מסתדר מגדול לקטן יחד עם מספר ההרוגים. וכשמסתכלים איפה יש מעט הרוגים, תשימו לב מה מרוכז למטה בתוך העיגול, קליפורניה. גם הם לא מושלמים, אבל הם 3 צעדים קדימה, הם יודעים להתארגן, ואנחנו צריכים ללכת בדרך שלהם, לפחות באופן חלקי ומהר. כשמסתכלים על רעידות האדמה בישראל, פקדו אותנו ב-250 השנים האחרונות המון רעידות, 4 קטסטרופליות. האחרונה, כולם תמיד אומרים 1927. לא, לא, חברים. הרעידה האחרונה החזקה קרתה ב-1995, 7 בסולם ריכטר, כמו זו בהאיטי. רק למזלנו הטוב, היא קרתה 100 קילומטר דרומה מאילת,
ולא 100 קילומטר צפונה מאילת. ושימו לב לרעידת האדמה ב-1837, זאת שקוראים לצפת שהיא קרתה בעמק החולה. אלפי הרוגים, המדינה כמעט ריקה. קחו את אותו סצנריו, בדיוק, תפעילו אותו היום, זה ישפיע לא באלפי הרוגים, אלא בעשרות אלפי הרוגים. אבל אני רק אראה לכם שזה לא רק ב-250 השנים האחרונות. בעוד כמה שבועות נשב בליל הסדר ונשיר כולנו את השיר הזה. זה תיאור קלאסי של רעידת אדמה. הערים רקדו כלים, גבעות כבני צון. זוהי רעידת אדמה. ואם התרחשו רעידות אדמה בעבר, קטלניות, אין שום סיבה שהן לא תתרחשנו שוב בעתיד. זה לא שאלה של אם. זה אולי המשפט הכי חשוב בהרצאה שלי. זה לא שאלה של אם. זה בטוח יקרה. זה רק שאלה של מתי וכמה נורא. רדיוס השפעה של רעידות אדמה, פה מעבר למוקדים שמסודרים כמה דוגמאות של מוקדים בתוך בקע ים המלח, סרטטתי סרטוט ברדיוס של 70 קילומטר. 70 קילומטר זה הייתה השפעה של הרעידה בטורקיה. אבל מסתכל על הצבוע סביב המוקד בהאיטי, ותסתכלו על הקנה מידה שם של 100 קילומטר, אז ההשפעה הייתה של 100 קילומטר. כלומר, רעידת אדמה בגשר דמיה, בבית שען, בכינרת, בצפון ים המלח, משפיעה על כל האזור המיושב, או על חלק נכבד מהאזור המיושב במדינת ישראל. זה לא קרה שם, זה ישפיע גם פה בהרצליה ובתל אביב. אם אנחנו מכינים תרחישים של רעידות אדמה, להלן סוג אחד של תרחישים של רעידות אדמה כדוגמה, צד ימין יש לכם איפה היא קורית ומה המגניטודה שלה, ושימו לב למספרים, ולא חשוב אם הם לא בדיוק מדויקים. 10,000 הרוגים, זה מספרים שאנחנו לא יודעים להתייחס אליהם בסדר היום הציבורי הקיים היום במדינת ישראל. אבל זה לא רק 10,000 הרוגים, זה עשרות אלפי פצועים שבתי החולים שלנו פשוט לא יודעים לקבל אותם. אין מקום, אין מיטות, אין רופאים, אין כלים. זה לא משהו מסדר הגודל של אירוע המוני שאנחנו מדברים עליו בשגרת היום יום. ו-250 איש שלא היה להם קורת גג. ראינו תמונות בלי סוף, ותרף תראו עוד כמה מהאיטי בעניין הזה. כלומר, תהיה פה רעידת אדמה, רעידת אדמה רצינית מאוד שתפגע במרכזי אוכלוסין, ולא ניתן למנוע אותה, ואנחנו צריכים להפסיק לחשוב שהיא אולי לא תהיה ולא בקדנציה שלי, אולי בקדנציה הבאה של מישהו אחר, היא יכולה לקרות בכל רגע נתון, והיא תהיה משמעותית ואפשר לעשות הרבה. מה שהכי נכון לעשות זה לחזות אותה, להגיד לאנשים, צאו מהבית החוצה, ייפלו בניינים, אבל אנשים יצאו בחיים, לצערנו הרב, אנחנו לא יודעים, המדע לא יודע כיום לחזות רעידות אדמה. ובהינתן שזה לא נוכל לעשות, אזי אנחנו צריכים לעשות דברים אחרים. והדבר הכי חשוב זה לשנות את התובנות ברמה הלאומית. אנחנו צריכים להבין שהנזק הזה הוא הרבה יותר משמעותי מכל איום קיומי אחר על מדינת ישראל. צריכים להתייחס לפחות באותה רצינות כמו לאיום הגרעיני ולחיזבאללה. אני אסביר לכם מה ההבדל. נסראללה כל שני וחמישי עומד בטלוויזיה ומאיים עלינו ומפחיד אותנו. הקדוש ברוך הוא פשוט לא מדבר איתנו. וזה כל ההבדל. אבל זה הרבה יותר גרוע יהיה. נסראללה יירה 10,000 טילים, 15,000 טילים, 5,000 טילים. ייגמרו לו בסוף. רעידת אדמה זה משהו מסדר גודל אחר. אז עושים. יש ועדת היגוי לרעידות אדמה, עובדת קשה מאוד, רצינית מאוד, ואני לא מעביר ביקורת על אף אחד בעניין הזה. יש את רחל, הרשות לחירום הלאומית, עובדים קשה. אבל כשזה לא בתודעה המרכזית, אז הם מתקדמים לאט. ראו סיפור, כיפת ברזל, כמה שנים דיברו על זה, עד שפתאום קרה משהו והניע את הגלגלים. אז בואו נניע את זה עכשיו. למה לחכות לרעידה בשביל להתחיל ולזוז? מלחמות ניתן למנוע, רעידות אדמה, לצערנו הרב, לא. אנחנו צריכים לעסוק, ואני אעבור כאן במהירות, כי אני לא אכנס לעניין הזה, לחזק מבנים, לתכנן נכון, לבנות על פי התקן, ואפשר לעשות הרבה בעניין הזה. אנחנו יכולים להקים מערכת התראה קצרת מועד, דבר שהוצע כבר לפני כשנתיים, ואפשר לעשות את זה, וב-30 שניות של התראה אפשר לעשות הרבה דברים, כמו למשל לפתוח מעליות, לעצור אותם בקומה הקרובה, לא לתת לאנשים להתקע במעליות, לסגור קווי חשמל, קווי גז למיניהם, בהתראה כזאת אפשר לעשות. הגופים השלטוניים וכוחות ההצלה צריכים להיערך לעניין הזה. יש לנו כוחות נהדרים, אולי יחידות הצלה הכי טובות בעולם, פיקוד העורף מדהים. אבל זה בסך הכל נורא מעט, זה לא הרבה. וצריך לזכור שרעידת האדמה לא תבחין בין ירושלים, תל אביב, שכם, יריחו, רבת עמון ודמשק. כולם יהיו באותו סיפור. כל הסביבה הקרובה לנו תהיה באותו סיפור.
צריכים להתארגן ברמה המוניציפלית. התמונות שיש כאן בשקופיות הם מהאיטי, זה מה שקרה שם. גם אצלנו אנשים יהיו רעבים וצמאים שבועיים אחרי רעידת האדמה. אין לנו פטנט אחר. אנחנו נהיה באותו סיפור. ואנחנו צריכים לחנך את האוכלוסייה, וזה אולי המסר השני, שחוץ מאשר שרעידה תהיה, שאנחנו צריכים לעסוק בחינוך הפרט, ולהבין שלא יהיה מסוק שיחלץ אותנו מגג המסעית בשיטפון בנגב. זה סדר גודל אחר. לא יהיה מי שיעזור לנו, אנחנו צריכים להבין את זה, אנחנו צריכים להתארגן לדבר הזה. לצערי הרב, אני חושש שלמרות הדברים שרשומים בצד שמאל, של מה שאמרתי פה בקצרה שניתן לעשות, אני חושש, ואני אומר בלצערי הרב, שהתפילה הקטנה שלי, שתהיה פה לא עלינו, רעידת אדמה קטנה, תגידו אתם את המספר המינימלי של הרוגים, שאני את המדינה שלנו להתחיל לחשוב אחרת, ולהתארגן לעניין הזה, כי זה איום, ואם הכנס הזה הוא כנס של ביטחון לאומי, זה איום רציני מאוד על הביטחון הלאומי של מדינת ישראל, ואני רוצה להודות לכנס הרצליה ולמכון ראות, שמעלים את הנושא הזה על סדר היום פעם נוספת. תודה רבה.